בא קרוב משפחה של אשתי. כן. הוא בא מארצות הברית. כלומר, הם משפחה ניצולי שואה, הקימו מפעל בארצות הברית, לנוצות, עיבוד, צמיחות, דברים כאלה. כן. והוא החליט שהוא עולה לארץ. זה היה 1971. זאת אומרת שהוא היה ממש טרי בארץ בזמן שהסרט נעשה. תפסו פרייר, טרי. בא עם מזוודה, מזומן 200,000 דולר, או 250,000 דולר. מזומן, כסף הביא. יום אחד הוא חוזר מתל אביב, והוא אומר, עשיתי עסק. הוא היה קונה את הג'רוזלם פוסט, ומצא איזה וונטד אחד קטן שלי, חצי סנטימטר על חצי סנטימטר מודעה, מבוקש משקיע לסרט ישראלי. וואי וואי וואי. ובקיצור הוא פגש את אדון עמוס סופר, שכתב את התסריט, והוא עוד לא היה לו לעמוס סופר כסף להדפיס את זה, הוא בא עם כתב יד את הכל. תבין, כי הוא בא מארצות הברית, מהוליווד עם הראש, מבחינה זו, ואמר, וואלה, עושים סרט ישראלי, יצליח, כמו שהם אומרים, אז פה עושים כסף, מה צריך תחנות דלק, לקנות דירה, זה כסף קטן, הוא דיבר על כספים גדולים. מה אני ידעתי לבדוק אם הם עושים בסדר או לא? לבדוק נניח קבלות שהגישו דברים כאלה זה, לחבר אחד עוד אחד זה כן ידעתי, גם אז. אוקיי. אז הייתי מראה, לפעמים עליתי על קבלות, שהכניסו קבלות שהוא עוד לא היה בארץ. אז מה זה שייך לעניין? והייתי בא להגיד לו, אז הוא היה אומר לי ביידיש, אל תגיד להם שום דבר, כי אם הסרט יצליח, יהיה מספיק לכולם. את הסרט ראיתי, כן, שהוא היה די גמור. שהוא היה... לפני שהצנזורה פסלה אותו. כן. כן. אבל הצנזורה לא פסלה, היא פסלה חלקים מתוכו, נכון? היא לא פסלה את הסרט כולו. היא פסלה חלקים, ובגלל זה אי אפשר היה לעשות איתו כלום. זה הייתה הסיבה? כן. אבל תגיד לי, אבל... אז הוא נחשב סרט פורנוגרפי. סצנות של סקס, כאילו, משהו כזה, אז כולם עומדו מסביב, ואדון עמוס עמד על הסולם, וצעק טאקה טאקה, במקום אקשן, הוא היה צועק טאקה טאקה, ויאללה, מתחיל. מה זה? הוא, אני חושב, האמין באמת בסרט. אני בטוח בזה. תבין, הוא נתן להבין שזה יהיה משהו. זה אני מאמין שזה היה, ולכן אולי הוא צריך לשכנע אותו, הוא צריך להעביר לו את זה. קשיים בין אשר לבין לילי שם, אבל לא, אין לו סרט. הם היו חבר'ה צעירים גם הם, אז אדם חמה. תראה, אשר... כן, הייתה קרנה פנימית כזו לנו, רוצה לביקורת סרטים לא ישעת הסרט, אז אמרנו, הוא אכל אותה. כי זה היה ברור, כי אמרנו, דבר ראשון בארץ. לקהל שימצא אותם. מסתבר שלכל סיר יש את המכסה שלו באיזשהו שלב. בכל התחומים זה ככה. אז בכל אופן, אז מה שקרה בסוף, הוא הפסיד את כל הכסף. ואז, וחוץ מזה, אחרי זה הם אמרו לו, לא, אנחנו נלך למכור את זה בעולם. אז הוא נסו... כי הם עשו את הסרט באנגלית. אז נסו את זה, אחרי זה, נסו עם זה לחוץ לארץ, גם כן על חשבונו. וגם כן כבר, אז חזרו עם סיפורים מעבר להוצאות, שלא הצליחו למכור, וכל זה וזה. בינתיים הוא ירד הפסיד את כל כספו פה. אחרי זה המשפחה הקרוב, החם שלי, צלצל לאחיו לארצות הברית, ואמר לו, אם אתה רוצה להציל את האח שלך, תבוא ותיקח אותו חזרה. כי הגיע עד למצב כזה שהוא שכר איזה דירה שהוא התבייש להראות לנו איפה הוא, לאן הוא הגיע. הוא פעם התבטא בסוף הדרך, שהוא הבין שהוא מפסיד כסף, הוא אומר, אילו היה לידי הכסף בסק, במזומן, וכל פעם הסק היה הולך ונעשה קטן יותר, הייתי מבין לאן זה הולך. משה ברמן, הנה זה... בבקשה, Assistant Production Manager. אסיסטנט פרודקשן מנג'ר, משה ברמן, זה אני? לא ידעת שיש לך אפילו קרדיט בסרט. אתה רואה?